שלום לכם, לילה טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נהיה עם כל אירועי היום, אבל קודם זה. תדמיינו מצב, יש מידע שיכול להרוס לפרקליטות ולמשטרה חלק מתיקי נתניהו. המידע הוא נגד חוקרים בתיקי נתניהו שלכאורה עברו על החוק בעת ביצוע החקירות ואולי אפילו היו בניגוד עניינים. מה לדעתכם יעשו במחש אחרי שהגיע אליהם המידע? רק נזכיר לכם, מחש המחלקה לחקירות שוטרים היא בעצם יחידה בפרקליטות. אז מה אתם אומרים? תשובה נכונה, ממסמסים את החקירה ולא מעבירים את המידע על חוקרי המשטרה שסרחו. מה שנקרא, תעשו את עצמכם מופתעים. עכשיו לא צריך לדמיין, כי מאוד יכול להיות שזה בדיוק מה שקרה. היום התפרסם דוח שלא פחות ולא יותר שופט בית המשפט המחוזי בדימוס ונציב תלונות הציבור, השופט דוד רוזן, שקבע שמעל הפרקליטות ישנה, ואני מצטטת, עננה כבדה במה שנוגע לחקירות ראש הממשלה. על פי התלונה שהועברה לשופט רוזן, ראשת מחש קיבלה תלונות ומידעים בעניין עבירות על החוק שביצעו לכאורה חוקרי משטרה במהלך חקירות ראש הממשלה, אבל היא החליטה למסמס את הבדיקה. המתלוננים נגד ראשת מחש על מסמוס החקירה הם שני בכירים במחלקה לחקירות שוטרים. הם הסכימו אפילו להיחקר בפוליגרף כדי לאמת את עדותם, אבל ראשת מחש עורכת הדין קרן בר מנחם דבקה בעמדתה, גם לא מוכנה להיחקר בפוליגרף וגם טוענת שלא נפל פגם בהתנהלותה. האם יקרה משהו עם הקביעה החמורה של השופט רוזן, שיש עננה כבדה מעל הפרקליטות? האם ראיתם על זה משהו בכלי התקשורת חוץ מאי שם בעמודים האחוריים של אתרי האינטרנט ובסוף המהדורות? ובכן, רציתי להגיד תעשו את עצמכם מופתעים, אבל כמה אפשר? גם בלי לעשות את עצמי אני מודאגת, אבל באמת עננה כבדה. ועכשיו נשאר חדשות היום. חזרנו לשגרה. לאחר שנה שלמה ושלושה סגרים, המשק הישראלי חזר היום לפעילות. המלונות ברחבי הארץ נפתחו במתכונת מלאה, כולל חדרי האוכל הנופשים בחלק מבתי המלון, דיווחו על 100% תפוסה. בנוסף, מהיום ניידות חיסונים יגיעו למוסדות החינוך כדי לחסן עובדי הוראה ותלמידים בני 16 ומעלה. על פי נתוני משרד הבריאות, אתמול הובחנו בנגיף כ-2,000 איש, מקדם ההדבקה עלה שוב ועומד על קצת יותר מאחד. עלייה מתונה נרשמה לצערנו גם במספר המאושפזים והחולים קשה. אנחנו כמובן עוקבים בדאגה וגם בתקווה שהמצב לא יידרדר שוב. ממונה הקורונה פרופסור אש התייחס להשפעות האפשריות של ההקלות ואמר היום נעצור את פתיחת המשק גם רגע לפני הבחירות. אם המצב יהיה מסוכן ואם לא נשמור על ההנחיות, יש סיכוי גדול להתפרצות תחלואה. פוליטיקה, עונת הסקרים עכשיו. לפי סקר של מכון מדגם של חדשות 12, עולה שנתניהו ולפיד מתחזקים, בנט ושר בשוויון, הליכוד עם 29 מנדטים, יש עתיד עם 20 מנדטים. בסקר שפורסם בישראל היום בסוף השבוע, מפלגת העבודה קיבלה 4 מנדטים בלבד, מה שעורר דאגה גדולה בקרב חברי המפלגה. בשיחות שלא לציטוט בקרב הפעילים הביעו הם חשש שהמפלגה על סף פירוק. עדכון מפרשת אריה שיף והירי בערד, הוא זכה להקלות בתנאי מעצר הבית שלו ויוכל לצאת מביתו בשעות היום, מלווה באחד מבני משפחתו הרשומים כמפקחים. בני משפחתו של שיף אמרו היום המדינה איתנו, הפרקליטות לא כל כך. עם בואו של הקיץ ועימו לצערנו טרגדיות של שכחת ילדים ברכב, ועדת הכלכלה בכנסת אישרה היום תקנה שמחייבת התקנת מערכת התראה נגד שכחת ילדים. החל מהראשון באוגוסט 2021, תאסר בחוק הסעת ילד מתחת לגיל 4 בכל כלי רכב ללא מערכת התראה שכזו. על פי שרת התחבורה מירי רגב, לאחר שנים של מקרי מוות טרגיים, הובילה למציאת פתרון לאחר עבודת מטה של כל הגורמים. התקנות יובאו לידי מימוש כבר בקיץ הקרוב. אכיפת התקנה, כלומר כנסות, יחולו מינואר 2022. הכנס למפרים, דוח של 250 שקלים ו4 נקודות חובה. אמנם חלפו מספר ימים, החסון הזפת, או שמה נאמר פיגוע הטרור הביולוגי בחופי ישראל עדיין איתנו, לאחר ניקיון
לאורך ניקיון, לאורך כל רצועת החוף של הים התיכון, משרדי הממשלה הודיעו היום על פתיחה חלקית של חופי ישראל לפעילות ספורט ימית. ונסיים עם קטע מרגש, עם סיום ההגבלות והחזרה ללימודים. תלמידי ישיבת שווה חברון ערכו במוצאי שבת קבלת פנים מרגשת לרב חיים דרוקמן. הנה התמונות. נראה אותם? לא, לא זה. בסדר, אז אם נצליח, יש את זה. הנה, זה כדאי לחכות. אפילו בשביל עוד רגע. שלום לכל האזרחים הטובים ששוקלים להצביע למפלגה הקטנה. בסדר, אז לא. בואו נעבור לכתב שלנו, הכתב הפוליטי והמדיני, הלל ביטון רוזן. לילה טוב לך. לילה טוב, שרה, מה שלומך? בסדר, מתחיל להתחמם לקראת הבחירות. עד עכשיו הרגשנו שזה קצת ישן. מי שעדיין ממשיך לישון וכנראה בכוונה זה יאיר לפיד. כן. האמת, אני גם מרגיש שהשטח מתעורר, ובאמת הם ככה בכלל המפלגות, מה שנקרא, מותחים את הקפיץ. אנחנו נמצאים כמעט שבועיים ליום הבחירות, ויאיר לפיד, אנחנו יכולים לדווח הערב, נוקט בטקטיקה שאני כרגע לא זוכר כמותה, ודאי לא בשנתיים האחרונות, שאומרת, אני רוצה להרדים את השטח. יאיר לפיד מעדיף שאחוזי ההצבעה יהיו נמוכים, כל זאת בכדי שלא יהיה לנתניהו את האפשרות להגיד, הנה, יש מולי יריב. כרגע יאיר לפיד לא רוצה להיות... אבל נתניהו לא מחכה שהשטח יתעורר כדי להגיד, הנה, יש מולי יריב. ויאיר לפיד, וסליחה, ובנימין נתניהו כרגע עושה את הקמפיין הכי טוב שיש ליאיר לפיד, גם מי ששם לב בסקרים, יאיר לפיד מאזור ה-17-18, כבר בחלק מהסקרים נמצא על ה-20 מנדטים, אבל מה שאומרים לנו גורמים בסביבתו, אם זה תלוי בו, יאיר לפיד לא מתראיין עד ליום הבחירות. למה בעצם? ולמה זה לא טוב לו להגיע ל-20 ומנדטים? יאיר לפיד מצוין. יודע שכרגע השחקן המוביל בזירה הפוליטית זה בנימין נתניהו, ואם יש קמפיין שעובד לו פעם אחר פעם, זה להציב מולו מועמד שהוא כביכול האיש שמאל, ועליו ללכת על הקמפיין. גם יאיר לפיד רואה שכרגע השטח הליכודי יחסית רדום, וזה טוב לו. הוא מעדיף להיות עם 17, 18, 19 מנדטים, אבל מה שנקרא לא תהיה שתיית מנדטים ממפלגות כמו התקווה החדשה וכמו ימינה, הוא מעדיף כרגע הקפאת מצב, ועל כן הוא ממעט בכמה שיותר להתראיין גם בתקשורת וגם מבחינת הקמפיין של יש עתיד. מעניין. בינתיים הם מנסים במחנה השמאל מרכז לצמצם נזקים. ראינו את רזי ברקאי קורא למרץ לא לרוץ, אבל זה לא מתקבל. וזליחה למשל, שברור על פי כל סקר שהוא לא עובר את אחוז החסימה, לא מוכן לוותר. כן, תראי, אז היום אנחנו ניסינו לשוחח עם מספר מטות, גם של ירון זליחה, גם מרץ, גם כחול לבן, וגם מפלגת העבודה, כל מה שנקרא מפלגות השמאל היחסית קטנות, ושם התמונה היא ברורה, אנחנו לא פורשים. בכל המפלגות הללו אמרו, אנחנו עד הרגע האחרון. לכחול לבן יש את האינטרס... איך אתה מסביר את זה? אני אסביר. לכחול לבן יש את האינטרס אולי הכי מובהק, לרצות בחירות חמישיות, ועל כן כאשר ניסינו להקשות עליהם ולהבין האם הם ימליצו בכל מחיר על מועמד לראשות הממשלה שהוא לא בנימין נתניהו, לא קיבלנו מהם תשובה, והסיבה היא פשוטה. אם יש אדם במשחק הפוליטי היום שיש לו יתרון ואת הרצון אולי הגדול ביותר להגיע למועד חמישי, זה בני גנץ. למה? כי על פי חוק היסוד הממשלה, הוא עתיד להיות ראש ממשלה אם אנחנו נגרר לשם. מפלגות כמו מרץ אומרות לנו, וגם ירון זליחה, הסקרים שמתבצעים, הם מה שנקרא פאנל אינטרנטי, אנחנו לא סומכים עליהם בגלל הקורונה, אין יותר סקרי טלפון, היום זה רק אנשים שמיוזמתם נכנסים. אז מה, זליחה בעצם באיזשהו תסריט שלו, שהוא עובר את אחוז החסימה, ושכל הסקרים... אגב, גם רעם וגם מרץ, כולן טוענות בפנינו, לנו על פי סקרים פנימיים, יש כ5 מנדטים, אנחנו בטוחים שנהיה הפתעת הבחירות. בוא עוד כמה מילים על כחול לבן, על מי הם הולכים להמליץ בסופו של דבר. שמעתי ככה ניסיון לטשטש את זה, לא יודעים אם זה יהיה נתניהו, כלומר, ברור שלכתחילה הם ירצו לתמוך במפלגת, בממשלת שמאל מרכז,
אבל לא בטוח. אז מה שהם אומרים לנו, אנחנו נראה למי יש 61 אצבעות כדי להקים ממשלה, עליו נמליץ, כמובן, מלבד בנימין נתניהו. אבל אני שב ומדגיש, בסופו של דבר, להבנתי, לא מן הנמנע שבני גנץ לא ימליץ על אף אחד, או ימליץ על עצמו כאיזשהו אקט ציני, סמלי אם תרצי, הוא מעוניין להגיע למועד בחירות חמישי, לא יש את האינטרס המובהק ביותר. השאלה, אם במועד הזה הוא יהיה חבר כנסת, כן או לא, ואנחנו נצטרך לחכות על זה בסבלנות. ואם ייווצר מצב שבו בעצם לנתניהו יהיה 61 בלי כחול לבן, שזה מה שנתניהו רוצה, האם אתה רואה מצב שכחול לבן כן מצטרפים לקואליציה שכזו? אז בעניין הזה אנחנו יכולים או להציב... הדמויות שנמצאות שם, אני לא רואה אותם כחברי כנסת באופוזיציה בכל מיני ועדות. אני מסכים איתך. אם נשאל את בני גנץ, כפי שהוא אמר בכל מערכת בחירות שהייתה בשנתיים האחרונות, הוא אומר, אני עם נתניהו לא יושב. כן. אבל הוא כבר אמר את זה. אם הוא בסופו של דבר כן יעשה את זה, אם אני יכול רק להעריך, כמו שאת אומרת, האנשים שנמצאים אחריו זה אנשים... שמאוד רוצים להיות בקואליציה, על פי מה שאני שומע במפלגת הליכוד, בקרב בכירים מסוימים, כבר סימנו שם גם את פנינה תמנו שאתה, וגם אולי את מיכאל ביטון, כאנשים אפשריים, שאולי הם יוכלו להשלים להם את ה-61, במידה וזה יהיה כמו בבחירות הללו, על אזור ה-59 מנדטים לגוש. לא דיברנו על בנט, אבל נשאיר משהו לפרשנים שלנו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה רבה, שרה. לילה טוב, אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו ואיתנו שני אנשים יקרים, אורלי גולדקלן, סגנית עורכת עיתון מקור ראשון, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לאמנון שומרון, יועץ אסטרטגי בזליגר שומרון. טוב, אני רוצה שנמשיך את השיחה ממה שדיברתי קודם עם הלל ביטון רוזן, וזה הסיפור של נפתלי בנט. בואו ניתן לכם מצב, שני מצבים אפשריים אחרי הבחירות, או שהוא הולך לממשלת ימין ומקבל איזשהו תיק בכיר, כמו שהוא ירצה, כי נתניהו יצטרך אותו, או שהוא הולך לממשלת שמאל מרכז ומקבל רוטציה. מה לדעתכם הוא עושה, אורלי? אני חושבת שבניגוד לאווירה שבנט מנסה לייצר, כאילו עוד לא החליט, כמובן המספרים יכולים מאוד להכריע אם פתאום תהיה איזה נסיקת נתניהו, אני מאמינה לו שהוא מאוד לא מעוניין בבחירות חמישיות, אבל אני מאוד מתקשה להאמין שזאת אופציה אמיתית מבחינתו, הוא היה חכם מספיק לשים את עצמו כגורם המכריע, אבל בוודאי שהלב שלו והרצון שלו הוא בפירוש כן להוציא את הפלונטר של כל מי שראה את עצמו אי פעם יורש נתניהו וראש הגוש הימני, בוודאי שהלב עכשיו נמצא בבואו קודם כל נזיז אותו, ממשלה שתעבוד שנה אולי פחות, ואז יהיו בחירות ויהיה בתוך מחנה הימין קרב אמיתי, ושם, זה בעצם איזה, זה קרב ירושה מאוד מאוד ברור, שמחכים שסבא רבא ישלים את ימיו, הוא פשוט מפתיע בעוד עשור ועוד עשור ועוד עשור, אז כבר עוזרים לו להיכנס לדיוק מוזל. אז שורה תחתונה, את אומרת, הוא יעדיף להיות ראש ממשלה ברוטציה, ולא להמשיך ולהיות בתוך ממשלת ימין. אני מאמינה ככה, כן. אמנון. אני חושב שאם נתניהו יצליח לשמור על הבלוק שלו, שזה החרדים וסמוטריץ', אין שום אפשרות לבנט להיות ראש ממשלה או להיות חלק מקואליציה כלשהי. למה? הוא יכול להיות שם בתפקיד, הוא יקבל ביטחון, משפטים. איפה? אצל לפיד? אצל נתניהו. זה כן. אז אני אומר, אני לא רואה שום אפשרות, אם נתניהו לא מרכיב ממשלה עם בנט, אז אנחנו הולכים לבחירות נוספות. אין אפשרות שבנט ללא נתניהו יצליח להקים, ללא נתניהו והבלוק של נתניהו יצליח להקים ממשלה. למה? בוא תראה מה שאומר היום, בוא תראה דברים. רגע, בואו תראו דברים שאומר היום יאיר לפיד. ובואו ניקח תסריט הכי מוטרף שבו יאיר לפיד אומר, אין בעיה, אני מספר 2, אתם תעשו רוטציה ואני אהיה שר האוצר מלא מלא. הלאה, מי עוד מצטרף לזה? אז בואו תראו מה שאומר היום יאיר לפיד, מי עוד מצטרף? הנה.
אמרת הרי שינית את דעתך בעניין הזה, ואמרת שאתה כן מוכן להקים ממשלה בתמיכת המשותפת. גדעון סער ובנט לא מסכימים על זה בכלל. כן, יש מיליון דיבורי קמפיין, יהיו בחירות, יהיו תוצאות, נדבר. זאת אומרת, הם יכולים לשנות את דעתם, או אתה תשנה את דעתם? אני חושב שהם יכולים לשנות את דעתם. הם יכולים לשנות את דעתם בעניין של התמיכה של המשותפת. אני חושב שהם יראה מה יהיו התוצאות, ואז כולם עשו את ההחלטות שלהם כשהם ישבו מול תוצאות. יקרה, אמנון. מי כמו יאיר לפיד שמשנה את דעתו מדי יום יכול להעיד על אפשרות של פוליטיקאים לשנות את דעתם. בעניין הזה אני איתו לחלוטין שפוליטיקאים משנים את דעתם כל הזמן. אני רק לא רואה מצב אפשרי, בלי לשנות את הדעה, אפשרי, שהוא, גדעון סער ובנט יושבים ביחד, מרכיבים ממשלה עם היא בתמיכה של מרד, של מרב מיכאלי. בתמיכה של המשותפת. כן, יכול להיות. אורלי, יכול להיות? לא, אני לא מאמינה לזה. אני מאמינה לזה שהם בוודאי סוגרים כל מיני עניינים, ויש להם די ברור לי שיש דיבורים בין שלושת הראשים האלה, איך לעשות את זה. הם לא באים ליום הקלפי ריקים מהסכמים ביניהם, הם צריכים המון קולות, הם צריכים שמרץ לא תעבור את אחוז החסימה, הם צריכים המון דברים, אבל אני לא מאמינה שזה עד כדי כך שבנט ושר יסכימו לשבת עם המשותפת. אוקיי, אז המספרים לא כל כך הולכים. לפיד לא אמר את זה בדיוק. הוא אמר, בעצם הם יכולים לשנות את דעתם. הוא אמר שזה יש החלטות וזה, הוא לא אמר, הם ישבו עם המשותפת, אני לא מאמינה שהמצב הוא... בואו נגיד שאיכשהו המספרים הסתדרו והכוכבים הסתדרו, והם לא יצטרכו את המשותפת בשביל להקים קואליציה. תראו מה אומר ניצן הורוויץ, ונחשוב עכשיו אם גם איתו הם יכולים לשבת כן או לא. בואו נראה. אני חושב שלהחלטה הזאת היה מקום. לצערי, אני אומר את זה בצער גדול, להחלטה הזאת היה מקום. אני לא רוצה שישראל תעמוד במצבים האלה. אני לא רוצה שיגישו נגד ישראל הליכים בכל מיני בתי משפט. אבל ישראל גם צריכה לשאול את עצמה, מה היא עושה כדי למנוע את זה? אתה חושב שישראל לא הייתה צריכה להתגונן בצוק איתן? לא, אני חושב שלמשל ישראל לא הייתה צריכה לבנות התנחלויות כמו שהיא בונה. טוב, רק נגיד, ניצן הורוויץ מתייחס להחלטה של בית הדין בהאג לחקור את ישראל על פשעי מלחמה. זה פוסט-ציונות בעיניי. קודם כל, האמירה הזאת שלו, שמתנחל, מה זה שייך? חוקרים בנושא של עזה. איזה התנחלויות יש היום בעזה? אחד, שתיים, יש לה הרגשה שזה איזשהו מאבק בפעתי השמאל הקיצוני. למרב מיכאלי יש את אבתיסהם, אני אביא לכם את בית הדין בהאג. זה נראה לי כמו איזה שיח של שמאל סופר סופר קיצוני, שאולי אחד מתחרה עם השני על מי יותר קיצוני, אבל מבחינתנו זה עושה את החיים יותר פשוטים, שבאמת מדובר בשתי מפלגות שאנחנו כבר יודעים להגיד, יודעים שבנט כבר לא יכול להניח אותם בצד, הם לא יכולים להיות חלק ממנו, ועכשיו יכולת הטיבול שלו קטנה, וזה מחזיר אותנו לשיחה הקודמת, שהאפשרות שלו להקים ממשלה שלא עם אנשי הימין, ולא עם מישהו ממפלגות החרדיות, או עריקים מהליכוד, אין סיכוי כזה שבעולם. אוקיי, אז אורלי, לגמרי מחזיר את הכדור אלייך, ועם מה שהתחלת, שבנט יעדיף להיות בגוש שכזה, אבל בסופו של דבר, כמו שאנחנו רואים, באמת השמאל הולך ומקצין, יש באמת פחות אפשרויות. מרץ עברה פה, ניצן הורוביץ עבר פה באמת גבול שבעיניי הוא על חזור, צריך, לא יודעת, ראש אחר כדי שאי פעם מרץ תחזור ללגיטימציה של המפלגות הציוניות. לא ברור לי למי הוא קורץ, יש לו הרבה מאוד בעיות בזהות האישית שלו, אפילו מול המפלגות הערביות, אני לא מבינה, אבל הוא במצוקה, זה נכון, מפלגת העבודה גנבה לו את האמת שאיש שמאל רציונלי, אין לו שום סיבה בעולם להצביע כעת מרץ, אלא אם כן הוא מסורתי שחייב את האותיות שהוא רגיל אליהם מדי מפגש עם הקלפי, אבל למען האמת... או שהוא מזדהה, או שהוא מזדהה. אבל אורלי, אני אגיד לכם יותר מזה, אני חושב ש... הוא יכול למצוא כל מה שהוא מזדהה עם מרץ במפלגת העבודה. השמאל לא מספיק גדול להכנס את שתיהן, והוא לא מספיק קיצוני ברובו כדי... זאת אומרת, השמאל הקיצוני בדרך כלל היהודי מצביע למפלגות הערביות, מרץ לא מספיק קיצונית בשבילו. הניסיון עכשיו של ניצן הורוביץ למשוך אותם אליו, הוא עסקה בלי עסקה, כי באמת מי שציוני יצביע בכל זאת לעבודה, מי שלא ממילא מזדהה יותר עם חדש. מרץ אולי הייתה פה קריאת מצוקה, אבל יש דברים שפשוט לא אומרים, יש הזדהויות שלא מזדהים, הוא עבר פה קו מאוד מאוד חמור, ובוודאי שאין מקום לשים אותו בממשלה ציונית. למרות שאני ממש מסכימה איתך שאין כמעט הבדל בין העמדות האלה לעמדות של מרב מיכאלי,
אמרה לאימהות לא לשלוח את הילדים שלהם לצבא. זה לא, הפער הוא באמת לא, לא כזה גדול. לפחות היא, אם לא חוזרת בה, היא לפחות כן אומרת שיש פה דקויות וזה לא מה שהיא התכוונה. היא לא כן, עומדת מאחורי כן, הדברים כן. האלה. נכון. באופן שאפשר להגיד בשום צורה זה לא הוצא מהקשרו. כן. תשמעו מה מדהים בכל השיחה הזאת שלנו. וזאת האמירה. כן, מה שמדהים... ואנחנו גם יודעים את זה, אנחנו... אז שוברים שתיקה, יכולים להצביע למרץ בלב חם ושקט. כן, מה שמדהים בשיחה הזאת שלנו זה ש... אנחנו בעצם מדברים על כמעט 80 מנדטים לימין, ישראל ביתנו, סער, בנט ונתניהו והציונות הדתית וכולי, ובכל זאת אנחנו כל הזמן מדברים על השמאל, כי האפשרות היחידה להחליף את נתניהו תהיה עם השמאל, באמת הזוי. בואו נעבור ברשותכם לסיפור שפתחנו איתו את המהדורה, וזה הדוח של השופט דוד רוזן, נציב תלונות הציבור, שאומר בעצם שיש עננה כבדה מעל הפרקליטות, והעובדה שמחש בעצם נמצאת בסטגנציה, הם לא בודקים תלונות שהועברו כנגד שוטרים. אמנון, זה מאוד מטריד, לא? אמנון? אמנון זה נתקע, אורלי. זה מאוד מטריד, אני חושבת שהמערכת עושה ככל יכולתה לשבור את אמון הציבור, זאת אומרת כל הזמן מתלוננים בעצם על הימין והימין והימין שעושה איזה דלקיטימציה למערכת המשפט, שהוא נלחם את מלחמתו נגדה. ובעצם מסרבים לראות שיש המון המון סיבות טובות למה הדברים האלה קורים. נכון. אם יש דבר שאמור להיות הכי נקי כפיים, הוא כל מה שקורה בפרקליטות. אתם לא יכולים לצפות שיהיה לנו אמון מוחלט. כשיש גם המון המון פרשיות גם סביב תיקי נתניהו, תיקים אחרים. אני מזכירה שלפני שהם היו יריבים, ליברמן בעצמו אכל קש רב באותה מערכת ועינוי דין מאוד מאוד ארוך. ומצפים מאיתנו פשוט לקבל את זה, ולהגיד מה שמותר פה אסור לנו, אסור להעביר גם ביקורת, אסור לשאול להעלות סימני שאלה סביב ההתנהלות הזאת, וכששופט שותק נוכח הדבר הזה, הנפגעים הראשונים זה מערכת המשפט. ולאן אנחנו מגיעים? א', התרבות הזאת שאסור בכלל לבוא לביקורת, כאילו המערכת הזאת נמצאת מעל החוק, מעל אי אפשר להגיד כלום, היא ממש ברמה הדתית. וגם בסופו של דבר אין מי שיחקור, כלומר זה כבר מגיע לידיים של נציב תלונות הציבור, הוא שופט מחוזי בדימוס, הוא אומר יש בעיה וזה ייתקע פה, לא יקרה עם זה שום דבר, ואין בעצם אף אחד שיכול, אם ראשת מחש, כמו שנדמה שעולה מהדברים, לא עשתה את עבודתה נאמנה, אין אף אחד שיכול לחקור אותה בסופו של דבר. זה מה שמאוד מאוד מטריד. עוד היו יכולים להיות פה כל מיני סימנים שהיינו אומרים, טוב, אולי אנחנו לא מכירים עד הסוף, אולי כי כאן, אבל זה לא עומד לבדו. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על המקרה הזה לבדו, אנחנו מדברים על שורה מאוד מאוד ארוכה. לגמרי. של המון המון מקרים, שחלקם נוגעים גם לתיקים מאוד רגישים לאישיות הפוליטית הכי הכי בחירה. ויכול להיות שזה אפילו יעזור לו לנתניהו בבחירות, כי אני מכירה לא מעט אנשים שאומרים שזה הצבעת מחאה מבחינתם, דווקא להצביע לנתניהו. אמנון חזר אלינו. אמנון רוצה להתייחס? כן, אני רוצה לומר משהו על המסקנה הזו, על התוך של דוד רוזן. יש פה כמה וכמה, בעצם מה שדוד רוזן אומר, אני מאמץ את התחקיר של עמית סגל, התחקיר היה אמיתי. המשמעות היא שזה לא רק מחש, זה מחש ששיקרו ותייחו, ראשת מחש ששיקרה ותייחה, הפרקליט ליאת בן ארי, שאחרי שהיא ידעה שיש שם טיוח, הסתירה את זה עדיין, המשטרה שבעצם ביצעה את חקירת הסחיטה הזו נרחפת, יש כן. פה שלושה גורמים, שלושת גורמי אכיפת החוק המרכזיים, מתברר שכל הגופים האלה שיקרו ותייחו והסתירו מידע מהציבור, לא דיווחו אמת, ומה שמפריע לי שני דברים, אחד, למה הסיפור הזה יוצא על ידי כתב פוליטי?
כן. יש כל כך הרבה כתבי משפט, בסוף זה יוצא על ידי עמית סגל כתב פוליטי. כל כך הרבה כתבי משפט, לא... למה באמת? לא חשבו שעושים גם לא עוד לגיטימציה. חשבו שלא כדאי שיגיע אליהם. הדבר השני, מה זאת אומרת הדרישה הזאת של רוזן להסיר את העמימות? יש פה מרמה והפרת אמונים במובן הכי קלאסי שלהם, שלא... לא, צריך לדייק, אמנון, צריך לדייק. השופט אומר, יש פה גרסה מול גרסה, אני לא יודע להחליט, צריך להסיר את העמימות, אבל... אין גרסה מול גרסה. סליחה, שרה, אני לא בטוח שזה נכון בשביל. כן, זה מה שהוא אומר. זה מה שהוא אומר. הוא אומר, אני לא יכול לבדוק, הם מוכנים לעשות פוליגרף, היא לא מוכנה לעשות פוליגרף, וצריך להסיר את העננה, ובזה הוא מסיים. אני חושבת שזה באמת מורכב. אבל הדברים מופיעים במיילים, שהם יודעים על זה, שליאת בן ארי יודעת, וקרן בנחם ידע, רק היא אומרת, אני לא רציתי להסתמך על מישהו שאנונים, נו באמת. ואחרי זה דובי אומר לה, ידעתם, כולם, אנחנו ממש חייבים לסיים, אבל נדמה לי שבאמת הדבר החמור שזה פשוט תישאר ככה. ואפרופו זה שזו חשיפה של עמית סגל, אי שם בסוף מהדורת החדשות השאירו לזה מקום. כן, ככה זה. אורלי גולדקלנג, אמנון שומרון, תודה רבה שהייתם איתנו ושיהיה לכם לילה מצוין. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפת אלינו עכשיו מיכל דליות, לא פחות ולא יותר, יועצת משפחתית, מנכ"לית מרכז מיכל דליות הדרכות להורים, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. טוב, אני לא יודעת מה הגיע אלייך, אצלי בבית הייתה היום תחושה של תחילת שנה, כולם הלכו לכל המסגרות, ושאלתי את עצמי, מה הם לוקחים איתם מהתקופה הזאת? את מרגישה שיש איזה משהו שעוד צריך להתייחס אליו, או שנגמר? כן, כן. תראו, גם אם לא נתייחס אליו עכשיו באיזשהו משהו עם כותרת, אנחנו נצטרך להתייחס אל ההתנהגויות של הילדים. עברה לילדים שנה איומה. אני יודעת שיש כאלה שאומרים, יגידו ואני מאמינה להם, כן. שהייתה שנה טובה, שהיו יותר ביחד, ילדים שתמיד היה קשה להם להיות בבית ספר, נהנו הרבה יותר בבית ובזום, זאת אומרת, יש גם את המצבים האלה, אבל בדרך כלל, ואנחנו נדבר ככה קצת באופן סטטיסטי וגם באופן מכליל, כן. רוב הילדים עברו שנה מאוד קשה, שנה של בידוד חברתי, שנה של חרדות, קיומיות לפעמים, הישרדותיות של ההורים, הם חשים בגלל לחץ. כן, וגם חוסר הוודאות, זה מצב מתמשך של חוסר ודאות. נכון. גם תחושה שלפעמים לא כל הילדים היו על הסוס, מה שנקרא בזום, וידעו בדיוק מה קורה, וגם כישורים חברתיים שאולי הם מרגישים שעבדו נכון. להם. אז מה עושים עם כל הדבר הזה? אבל שרה, מה שאת אמרת, תחושה של חוסר ודאות, הוא משהו מאוד עוצמתי בהתייחסות לילדים. כן. כי ילדים צריכים עוגנים בחיים, כן. סדר יום, ילדים כדי להתפתח טוב ושקט צריכים לדעת מה יהיה הדבר הבא שעומד לקרוא. כן. לכן מעברים כמו מעבר דירה או מעבר מגן לבית ספר או מבית ספר לחטיבה, המעברים הם תמיד קשים ומצריכים הסתגלות מחודשת שזה אומר המון כוחות נפש. ומה שקרה פה כמעט שנה היה מצב של אי ודאות. יפתח, ייסגר, תהיה עבודה, לא תהיה עבודה, נצליח, לא נצליח, מותר לבוא, אסור לבוא, נדביק את סבא, לא זה. ואלו מקומות שמטלטלים מאוד את נפשם של הילדים, גם מבוגרים, ילדים על אחת כמה וכמה. אז מה עושים? אז מה שצריך לעשות, ושאלת נכון, זה קודם כל בשטח שלנו, עד כמה שאנחנו יכולים, המורות בכיתה וההורים בבית, לייצר את אותם עוגנים. סדר יום קבוע, עד כמה שאפשר, זה יותר ויותר קשה כשהילדים יותר ויותר גדולים, אבל עד כמה שאפשר, שרה, סדר יום קבוע. קמים בבוקר, רואים טלוויזיה או לא רואים טלוויזיה, אם לא רואים, אז לא רואים בכלל. ואם רואים באיזה תנאים, הולכים. אני כן מלווה, לא מלווה, מי אוסף אותם? מתי יוספים לעשות שיעורים? זה לא אומר שזה יעבוד. כן. במיוחד בהתחלה. אבל אחרי שנניח שהצלחנו לייצר סדר יום קבוע, זה גם יותר קל כשיש בתי ספר, וגם אנחנו כל הזמן עם החרדה, ניכנס לבידוד או לא ניכנס לבידוד. אבל בתוך זה,
איך היית מציעה אפילו לפתוח שיחה כשהילד חוזר? הרי בדרך כלל, בעיקר ילדים קטנים, איך היה בבית ספר? כיף. איך היה בגן? כיף. בזה זה נגמר. איך את מציעה כן להגיע לקצת מעבר כדי שגם הילד יבין שאולי חוסר השקט שלו נובע בגלל, לא רק בגללו? תראי, הילדים בדרך כלל לא יודעים באמת מאיפה חוסר השקט שלהם נובע, כן. והעניין הוא שאנחנו רוצים לנרמל, קודם כל לתת לגיטימציה לכל מה שהם מרגישים, mm-hmm. כי לרגשות תמיד יש לגיטימציה, כן. אולי להתנהגות הרבה פעמים אין, אבל לרגשות תמיד יש, אז לזה אני רוצה לתת לגיטימציה, וגם כמה שאפשר לנרמל. עכשיו, שני דברים אנחנו יכולים לקרות לעניין הזה, כדי שהילדים ישתפו אותנו במחשבות שלהם או ברגשות שלהם. אחד, זה שאנחנו עצמנו נדבר את זה, דיברתי עם סבתא, היא מרגישה טוב היום, זה משמח אותנו, mm-hmm. או אתה יודע, הגעתי היום לעבודה, אז יש אנשים שלא הגיעו לעבודה, כי הוא חולה, או הם החליטו, אני לא יודעת מה, לעשות איזשהו משהו אחר, זאת אומרת, גם אני נותנת במה וביטור וסיפור ולגיטימיות לדברים פחות נעימים שקורים, mm-hmm. או לדברים שקורים בכלל. Mm-hmm. ואת הילד צריך ללמוד לשאול שאלות. כן. למשל, איך היה בבית ספר כיף? מה היה יותר כיף? שהיית בשיעור מולדת? או אם הוא גן, אם הוא... שהיית בחצר? או כן. שהייתם בכיתה? כשהיית בחצר. פעם כשהיה שיעור מולדת, מעניין אותי אם עוד יש. כן, כשהיית בחצר או כשהיית בכיתה. כן. אז הוא יגיד שהייתי בחצר או בגן. באיזה מתקנים היית שהיית בגן? אז הוא יגיד. וכשעמדתם בתור למגלשה, ללמוד לדבר ולספר, וכששואלים שאלות הוא להתחיל להגיד. ומיכל עמדה מאחוריי, היא עמדה מאחוריך בסבלנות, או שמישהו דחף אותך? לא, איזה יופי שלא דחפו. או כן, אז מה היה? אז מה אמרת? אז מה היא אמרה? דברים כאלה. להתחיל, פשוט לשאול שאלות, לא מכשילות ולא חצדדיות, אלא כאלה שילמדו את הילד לספר סיפור. פעם הוצאתי לעצמי תעודה מטעם איגוד החופרים, שהמצאתי כמובן, ואמרתי, כשזה היה יותר מדי, אמרתי שיש לי אישור מאיגוד החופרים להיות אימא חופרת. לגמרי. אבל הקטע הוא שהחפירות, את צודקת, שרה, הקטע הוא שהחפירות, זה בוא נגיד האקטים החינוכיים שאנחנו עושים. שוב מדברים על אותו דבר, שוב מזהירים, שוב באים בציפייה, שוב כל הדברים האלה. ופה במקרה הזה אני רוצה ללמד אותם לספר סיפור. אז גם אני אהיה זאת שאדבר, וגם אני פשוט אביע התעניינות. כן. לא אסתפק ב... היה בסדר גמור. ובשביל זה, גם ההורים וגם הילדים צריכים להרים את העיניים מהמסך. בואי נדבר רגע על מה ש... תמיד נראה לנו שזאת איזה מפלצת שמאיימת עלינו, אבל בסוף כולנו מאוד מיודדים איתה. נכון. תראו, ברור שככל שהם יותר צעירים זה יותר קל. ופה נכנס המילה שמחוברת אליי, כי... אני גם מאוד מאמינה, אבל לצד האהבה והגמישות והוויתורים, אני מאוד מאמינה בגבולות. אני חושבת שכולנו חיים בתוך מסגרות ובתוך גבולות, וגם אם אנחנו פורצים אותם, אנחנו צריכים להבין מה המחיר שלהם, גם הילדים אותו דבר. ולכן ילדים צעירים לוקחים להם, פשוט לוקחים, ולא לוקחים בכעס. אני זוכרת שפעם מתקשר אליי, יש לי תוכנית רדיו, הרי כל יום שישי, התקשר אליי אבא ואומר, הילד בן 7, אני אומר לו, תן, תחזיר לאבא את הטלפון, והוא לא נותן לי, מה לעשות? אמרתי לו, מזלך שאתה רחוק ממני. אני כועסת ולא מגיבה. אני באה לקחת לך את הטלפון. קח ממנו, קח את זה. עכשיו, זה לא צריך להיות בכעס. זה לא צריך להיות בכעס, כי אנחנו יודעים היום שקשה, גם לי קשה להרים את העיניים מהטלפון. אז לילדים, על אחת כמה וכמה. ולכן לבוא ולהגיד לו, מאמי, עוד שתי דקות, אני עומד לידך, כשהשתי דקות יעברו, אני אחכה שתיתן לי את הטלפון, ואם לא תיתן לי, כי קשה לתת את הטלפון, אני אקח אותו. ואז לוקחים. נכון שמשתמשים כאילו בכוח של כף היד והאצבעות, אבל לא בדבר הזה, לא מתעצבנים. אין מה להתעצבן, קשה להם מאוד לשחרר את הטלפון. גם לנו. אבל יש דבר, הכי מצחיק זה שאנחנו ככה בתוך הטלפון, ואז מרימים את העיניים ורואים שכולם במסכים, אנחנו אומרים, מה אתם עם המסכים? שמת לב עכשיו, הייתה עד עכשיו במסך. אני מקבלת תמונות כל הזמן, גם מנכדיי וגם ממשפחות אחרות, שלושה ילדים יושבים, כבר באו אחד על השני, וכולם בטלפון. כן. או בנות, כן, בנות. הבנות עושות גם הרבה טיקטוקים וכאלה, אבל גם כן, כן. הכל. זה בטלפון. הטלפון פה... על זה נאמר לגמרי אחד, דוגמה אישית. גם. יש דבר אחד שיכול להוציא ילדים מטלפון, וזה אמא ואבא שלהם. אבל גם את זה צריך לדעת לעשות.
כן. זה לא לבוא ולהגיד, בוא נשחק איתי, בוא נשחק טאקי, בוא נשחק רמי, בוא... לא, לא כזה. אלא לקחת את הטלפון ולהגיד, עכשיו איתי, אני רוצה אותך, ולעשות משהו שבא מעולמו של הילד. כן. אם זה אומר לשחק, ואם זה אומר ג'ולות, ואם זה אומר לרדת למטה, ואם זה אומר קלפים, ואם זה אומר לצייר, ואם זה אומר לבשל. כן. אוקיי, מיכל היקרה, תודה רבה שהיית איתנו, אנחנו נסתפק בזה, ונקווה תודה. שלכולם תהיה חזרה, ככה מחליקה לשגרה. תודה. Okay. לילה תודה, טוב. תודה, שרה, תודה. וכמו בכל לילה, אנחנו רוצים לסיים את התוכנית שלנו עם קצת רוח. הרב אחיקם גץ, ראש מכינת אקו, מצטרף אלינו. לילה טוב לך. לילה טוב, שרה, לילה טוב לצופים. איזה פסוק בחרת לנו? זה לא פסוק מהתורה או מהנביאים, זה מדרש חכמים. מופיע על המסך. מדרש שריש לקיש מביא בשם רבי יהודה נשיאה. אין העולם מתקיים, אלא... בשביל הבן פיהם של תינוקות של בית חבר. איזה יופי, לגמרי חיברת אותנו עם השיחה הקודמת. כן, יצא, ברוך השם, יצא מצוין. היום חזרו, לבתי הספר, ילדים שלא בילו שם שבועות ארוכים, כיתות זין, עד יוד, חלק מהמקומות אפילו עד יוד א', הבן פיהם של תינוקות של בית רבן. בהיגיון הרגיל שלנו, העולם היה צריך להתקיים מהבל פיהם של החכמים, של הגדולים, של התנאים. למה דווקא התינוקות של בית רבן? למה דווקא הם אלה שבגללם התקיים העולם? אפשר היה להבין, במובן הפרקטי, שאם אין גדיים אין תיישים. זה הגיוני, בסדר. אם תינוקות לא ילמדו, לא ידעו כשיגדלו, זה בסדר. אבל מי אמר שזה מקיים את העולם? היה הרבה יותר הגיוני לומר שמה שקיים את העולם זה חוכמתם של הגדולים. חכמים מפקסים אותנו. חכמים אומרים, יש בלימוד של הילד, של הנער, את מה שאין בחינוך של המבוגר. אין את התום בלימוד של המבוגר. אולי יש תום מסוים, תום שני, תום אחר, אבל אין את התום של הילד. אמת, אפשר, קודם כל, זה קצת ההבדל גם בין עולם של בחירה לעולם של טבע. אנחנו המבוגרים לא חיים בעולם של בחירה. היכולות שלנו מפותחות, הדעת שלנו היא כבר יותר בשלה, אנחנו מסוגלים לרוץ בין עולמות של בחירה, להבדיל בין טוב לפחות טוב. לומדים כי רוצים. הילד לומד מטבע, ויש בטבע משהו הרבה יותר חזק מבבחירה. הבחירה היא באה במקום יותר מושכל, אבל היא פחות מפנימה, פחות מופנמת. הטבע הוא פחות מושכל, הוא עיוור, טבע הוא עיוור, אבל הוא הרבה יותר שייך, הרבה יותר מפנים. כמובן, הנקודה שהילד... יפה. אז אנחנו צריכים, אנחנו בעצם אומרים תודה ומזל שהתלמידים האלה חוזרים, שיחזיקו בהבל פיהם את העולם שלנו. אני מניחה שאתה פוגש הרבה, למרות שאתה במכינה קדם צבאית, מן הסתם, אתה גם לימד את הילדים. תספר לי משהו אחד שילד לימד אותך. עשרות, קשה להתמקד במשהו אחד, שלמה המליה שוודאי היה חכם מאיתנו אמר, מכל מלמדי השכלתי, כן, וחכמים יוסיפו על זה מתלמידי יותר מכולם, לילדים יש את היכולת לשאול את השאלות על הדברים שלנו כמבוגרים נראים obvious, מובנים אליהם, אפילו קצת מיותרים לפעמים לכתוב, וילד פתאום דולה איזו שאלה ככה, חריפה, ישירה, עוקצנית, אמיתית, פתאום הוא מדהים אותך. אנחנו בערב פסח, את מצוות הגדה של פסח כיוונו לילדים, בראש ובראשונה, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אצל הבנים נמצאת, כן. הבנים והבנות, נמצאת החוכמה הגדולה, שילחו ויעלו ויסליחו בזאת השם. כן. אתה גץ, זה קשור לרב גץ? כן. אז אני... באשמה. מה, נכד, נין? נכד. נכד, אז אני אספר לך לסיום סיפור על הסבא שלך, זכר צדיק לברכה, שעושה בדיוק את הפוך ממה שדיברנו, אבל זה יהיה נהדר כי זה סוגר. סיפור ששמעתי שכשהוא הגיע לכהן כרב בתוניס, אז
הוא ירד מהרכב שסיעה אותו, ואז כולם הסתכלו, וככה הוא שמע לחשושים, כאילו, מה זה הצעיר הזה? מה זה הילד הזה שהגיע? אז הוא אמר להם, אל תדאגו, צעירות זה מום עובר. אז גם, גם זה, בסוף גם צריך לגדול. תודה רבה לך, הרב חיקם גץ, ראש מכינת אקו, שהיית איתנו, שיהיה לילה טוב. לילה מבורך. ותודה לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין, נהיה כאן גם מחר בשעה 11 להתראות.